לא משנה, לא משנה, לא משנה. אם עכשיו אומרים לך, תגיד, מי שמביא ילדים, אתה חושב שזה הצלחה או כישלון? שנייה, שנייה, אתה חושב שזה יותר כישלון מהצלחה, ביחס אליך, כעובדה שאתה לא מביא. נכון, אם היית חושב שזה להביא ילדים זה הצלחה יותר מכישלון, אז היית מתאמץ להביא. אבל אתה ביחס אליך חושב שלך יותר טוב לא להביא. כרגע, כרגע, אתה חושב שטוב, כי אם היית חושב שכרגע יותר טוב לך להביא, אז היית הולך להביא ילדים, נכון? אני לא מסתכל על זה כלהביא ילדים, אני סתם כרגע, כי הצלחה, כי אתה מה, הצלחה... אם אני אכיר מישהי ויהיה איתו ואיתו, ועל הדרך זה גם יהיה ילדים ומשפחה... אבל על הדרך, אבל אתה לא רואה את זה כסיפור הצלחה. אתה לא חושב שזה משמעות ההצלחה בחיים. זה לא משמעות? רגע, רגע, רגע. מה שאני מנסה לומר... תקשיב עוד פעם. אם עכשיו נותנים לך מכה ברגל, אתה מבין למה זה כואב לך. אם עכשיו אומרים לך, תראה, לי יש ילדים, אתה לא מבין למה זה כואב לך. עכשיו, למה אתה לא... למה, למה? כי אתה אומר, כאב ברגל, אני מבין ש-99% אני לא רוצה. אולי 1% אני רוצה. אבל זה שאני ילדים, אני 70% רוצה את זה, 80%. אתה אומר, אני רוצה את זה, אז מה אכפת לי? למה זה מציק לי שלה יש, אם אני רוצה את זה שלי אין? נכון? אתה כאילו עושה קונטרסט, אתה אומר, כאב, אני מבין שאני לא רוצה אותו, אז אני מבין למה הוא מטריד אותי. אבל ילדים, אתה אומר, הרי אני מבין שאני לא רוצה את זה בכלל. אני אשלם עם עצמי בלי ילדים. אז למה זה מטריד אותי שיש לי ילדים, אם אני מבין שאני אשלם עם זה שיש לי ילדים? שאין לי ילדים. בדיוק, מסקנה, מסקנה. אתה יותר חושב שזה טוב שאין לך ילדים, אבל זה לא בשלמות. איפשהו בתוכך יש 5%, 10%, שאתה מבאס מזה שאין לך ילדים. לא, בסדר, אבל שתבין מאיפה זה בא. נכון, אבל שתבין, לא, לא, אבל כשאם, אבל יש וידאו, אם אתה תשמע איך אתה הצגת את השאלה, אתה הצגת את זה כקונטרסט, אתה אמרת, אין בזה שום דבר, זה לא אמת. לא, לא, ככה אתה הצגת את זה, תקשיב. זה לא, אולי אני צריך להיפחד את זה. אתה הצגת את זה כדי ליצור שאלה וזה בסדר, אבל אתה הצגת את זה כאילו, מה המחשבה הזאת מציקה לי? היא לא אמיתית. לא, זה לא שהיא לא אמיתית, היא לא אמיתית גדול, היא אמיתית קטן. אתה מבין? ולכן היא גם מציקה לך מדי פעם. אז למה אני מסתכל? למה לה יש ילדים? אז למה לא יש ילדים? כי היא יותר מוחשית עבורך. היא יותר קונטרסט עבורך. כאילו, איתה יותר קל לך לעשות את ההשוואה של למה היא כן ואני לא. נגיד שהיא אומר לך שהאריה רץ מהר, היית מקנה בו? נגיד, כן, לא. אבל אם היא אומר לך שכל בני האדם רצים יותר מהר, היית יותר מרגיש מבואס. מה זה משנה? כי בדימוי אתה כאילו מדמה את עצמך עם ילדים, אתה רואה שזה חסר לך. לא משנה, בשורה התחתונה מה שזה אומר, שהסיבה שזה קופץ לך לראש, זה כי איפשהו זה מפריע לך. עכשיו, האם יש לזה פתרון? אין לזה פתרון. בסדר. למה אין לזה פתרון? אז את שואלת, אוקיי, האם באמת אין לזה פתרון? לא, יש לזה פתרון. מה הפתרון? זה פשוט, זה פשוט מאוד. זה רגע פשוט. כן, מה אתה רוצה? רגע, בוא. אם אתה במחשבה שלך מפוקס שהכל שווה ערך, אם אתה אומר, לא אכפת לי מה קורה. לא משנה מה באיזה נושא, לא אכפת לי מה קורה. באותו רגע, הלב שלך נקי. זהו. אמרתי שאפשר. מה אמרתי? אם. תקשיב. אמרתי אם. טכנית. רגע, חכה, לא. זה מאוד פשוט, זה מאוד פשוט. או שאתה שיפוטי, או שאתה לא שיפוטי. אם אתה לא שיפוטי, אין לך יתרונות ואין לך חסרונות. אם אתה קם בבוקר ואומר, כמה אני מוצלח, חכה, עוד כמה זה, אבל רק כמה אתה לא מוצלח. מאוד פשוט. אני שרות מלדה, אני חושב, בקטע הזה. לא, זה לא אתה, זה כולם. זה כולם, זה כולם. לא, לא, אני אסביר לך. לא, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. כשנולדת, לא היה לך בראש דימוי עצמי בכלל. לא גבוה ולא נמוך. כשנולדת, אתה חשבת שמשהו יותר יפה ממשהו? אני יודע שנולדת. מה? שבאתי כמעט כל. לא, אבל כשנולדת, זה טוב, זה רע, זה טוב, למה לך את הדברות? כי אין לו סטיגמות. לא, אז אתה לא שרות מלידה. זה נשרטת מלידה. אבל לא, אתה לא שרות. לא, לא, זה לא שאיך שנולדת, ישר אמרת, תראה, אני כישלון, אני איזה. נולדת, מבחינתך אם אומרים לך שאתה כישלון אפילו, יורקים עליך, אתה לא מבדיל. אם יורקים עליך או יורד גשם, אתה לא מבדיל. נכון? נכון. אבל אם הם יורקים עליך, או יורד גשם, מה אתה מצבן אותך? שיורקים עליך, אבל למה אכפת לך? ירקו עליך זה פעם אחת, הגשם זה הרבה, מה אכפת לך מה זה משוגע? זה טיפה, זה הרבה. טיפה זה נראה לי נורמלי. נכון, נכון, עכשיו, נכון, אבל אתה בראש עשית... הגדרות? כן. יש לך בנייה של... נכון, נכון. מה שאני מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר, עכשיו תראה, עכשיו תראה, עכשיו בוא נסביר את זה כאן. אם אתה נמצא במקום שבו אתה אומר, כל מה שיקרה, הכל טוב לי והכל רע לי באותו מידה. מבחינתי תגיד, הכל רע לי באותו מידה.
טוב, רע, לא משנה, לא אכפת לי אם זה טוב, לא אכפת לי אם זה... עכשיו, אם אתה במקום הזה, שום דבר לא מטריד אותך, שום דבר לא זה. עכשיו, אבל אם אתה לא במקום הזה, אפשר קופץ לך כל היתרונות והחסרונות של כל הדברים בעולם, רק שכל פעם זה משתנה. פעם אתה סובל מזה, אחת תגמיד לך עכשיו. אתה אומר שזה לא אפשרי. למה אתה אומר שזה לא אפשרי? כי אתה לא יודע איך, כי אתה לא יודע איך אפשר. מה, מה, מה התפקיד שלך? התפקיד שלך זה להגיד שזה לא אפשרי, והתפקיד שלך להגיד שזה אפשרי, נכון? זה התפקיד הקבוע. עכשיו תקשיב, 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 תקשיב. זה עניין של תרגולות. אם זה יהיה חשוב לך להגיע למצב שבו אתה חושב שהכל שווה, אם תציב את זה כמטרה, כמו שאתה מציב מטרה, אני רוצה לקנות בית, ואתה כל יום הולך ועובד כדי לשלם את המשכנתא, וזה אתה מציב מטרה. אני רוצה לרדת במשקל כל יום שלוש שעות. אם תציב מטרה, תגיד, אני רוצה להגיע למצב שבו הכל יהיה שווה בעיניי. השאלה שאני שואל תוך כדי... אם תעשה, נביא אותך לשם. זה יפה. השאלה זה לא, אתה לא... רגע, רגע, אתה מדבר אותי. שנייה, שנייה. תוך כדי השאלה הזאת, אז אני רוצה לדעת למה אני בכלל חושב להציב מטרה לבית, ולא לבנות להציב מטרה למטרה הזה. מי מוביל אותי להציב את המטרות האלה? זה השאלה אחרת. לפי מה שאתה יודע, השאלה אחרת. זה בסוף אין תשובה ברורה. יש פה משהו דפוק במערכת הזאת, זה מה שאני אומר. או דפוק או מתוחכם, או טוב. מתוחכם, אותו דבר. האם זה מתוחכם, אז זה דפוק צריך להיות גם. לא משנה, לא משנה. האמת היא שהמנגנון הזה הוא גם הכי טוב, גם הכי גדול. אני לא קובע לעצמי כלום בסופו של דבר. אתה בטוח? כן. סגור. כי על הכיסא הזה אמרת לי פעם, מי אני בכלל, וגם במסקנה שאני אצמח. אה, כי אני אמרתי לך, אז אתה לא בטוח. לא משנה, לא משנה, תקשיב. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, לא משנה, אני מסביר לך עוד פעם, אני אסביר, אבל אם תקשיב, יש במוח שלך אופציה שנולדת בשנייה הראשונה, לא ידעת כלום. כלום לא ידעת. כאילו, בחלק, בחלקי, עוד לא ידעת שום, עוד לא לך זיכרון, עוד לא ידעת כלום. מה זה התחלת לדעת? זה אני, זה לא אני, זה שלא, זה שלי, זה טוב, זה לא טוב, זה מותר. כאילו חפרו לך 40 שנה, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, כך 40 שנה קדחו לך במוח, זה טוב, זה רע, זה. עכשיו צריך לעשות את הקדיחה ההפוכה. זה טוב וזה טוב, זה רע וזה רע, זה שווה וזה שווה. לחפור הפוך. ואז אתה בסוף יוצר איזשהו סוג של איזון. הסיפור השלם, זה חשוב לך, אם זה חשוב לך. פעם שאני שואל, באמת אני יודע מה חשוב לי לדעת. לפי מה שאתה מרגיש, תקשיב, יכול להיות, תקשיב, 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 אני מסביר לך עוד פעם. תראה, החיים שלך טובים איך שהם? כן. אז תישאר איך שהם. אבל אם אתה בא, הוא אומר, תראה, לא מתאים לי שיש לי מחשבות שמציקות לי. אתה בא, נגיד שתקום הבוקר, תגיד, יודע מה? נמאס לי, לא רוצה את המחשבות שמציקות לי. מה הפתרון? אז אני אומר לך שיש אופציה. אתה רוצה, תגדיר מטרה. אם תגדיר את זה כמטרה, נעשה לך תרגולות ותגיע לשם. אבל אם אתה לוקח את זה כדרך אגב, אתה רוצה להביא ילדים בעולם, אני צריך להתמקד בזה נטו, להיות נעול למטרה אותי? לא, לא דיברתי על זה, לא, תקשיב. יש דברים שלא כל כך קשה להשיג אותם, אז גם לא צריך כל כך לנסות להשיג אותם. נגיד, לעלות במשקל, אתה לא צריך להתאמץ כל כך הרבה. אתה יודע, אפילו בלי לשים לב, תאכל עוד משהו ועלית במשקל. נכון? לא. מה אמרתי? אני כן. כל אחד. אותו דבר, אם אתה לא תשים לב למה אתה אוכל, בלי לשים לב, עלית במשקל. לא משנה, לא משנה, סתם, סתם, אבל יש דברים שקשה להשיג אותם. שאם אתה לא מגדיר, אני עכשיו, אתה רוצה להיות טייס. אם אתה לא עושה מסלול מסודר, בוקר, בוקר, יום, יום. כן, אתה לא יכול להגיד, טוב, תראה, בשעות הפנה אני אעשה קצת זה, ואני אהיה טייס. איך תהיה טייס? איך תהיה טייס? אז אני אומר, הדבר הזה הוא דבר שאתה יכול לעשות אותו עם מחויבות ובלי מחויבות, אלא מה? שאם תעשה את זה בלי מחויבות, גם תקבל את השיריים, תפית הגרעינים. נכון. אם אתה רוצה שיהיה לך בראש מנגנון שיכול להבין שזה אחד, שמבחינתו יש, אין, זה שווה. אז אתה צריך לקחת את זה ברצינות וללמוד את הנושא, ואז יהיה לך את זה בראש. זה פה הרבה. יש לי שאלה. זה לא כאילו עכשיו שאתה כאילו מנסה לעצמך שטיפת מוח? יש הבדל כתקשיב, אתה יכול כאילו לתכנת את עצמך. כל אדם ואדם רוצה לתכנת אותו שיהיה לוחם. שיגיב אינסטקטיבית להתקפה, לתקוף, או כל דבר אחר. רק אחת ילד וללמד אותו שיהיה רדן, שללמד אותו שיהיה לו שפה. השאלה, אתה שואל אם זה לא תכנות, זה הכל. זה עוד מנגנון. זה נהנה לך. כל דבר שהוא בשכל,